היי חברים, אז אני מדברת איתכם מאילת, הגענו, כיף. אנחנו עכשיו בריף הדולפינים עם החבר'ה שלי, הבן שלי הלך לצלול. והיה לנו איזה קטע בבוקר שעשינו הפתעה לילדים שאנחנו יורדים במקום ביום ראשון, אנחנו יורדים היום לאילת. מצאנו איזשהו מלון שזה חבר של בעלי, שוטר שלו, אמר לו תלך וזה, גם לא הרבה כסף. הגענו למלון, חטפנו שוק, המלון מזעזע בצורה מחרידה. אמרתי ליוסי וגם הילדים, אין מצב שאנחנו נשארים פה אפילו לרגע. עכשיו אמרתי שבת, איפה נמצא מקום? כאילו מה נעשה? בטח הכל מלא, כי בדרך כלל זה יוצאים ביום ראשון בבוקר, אנשים מתפנים. ואז אמרתי לעצמי, רגע, בוא נזמן לעצמי מקום שאני רוצה, שיתאים לכל המשפחה, ויענה על הדרישות שלנו, לפחות ללילה אחד, עד שמחר נגיע למלון שהזמנו מראש. ובאמת לרגע עצמתי עיניים, זימנתי לעצמי באמת את את המלון שאנחנו רוצים, שיהיה לנו ללילה אחד, מקום נורמלי, לא יקר. ונכנסתי לאינטרנט, טיק טק טוק, מצאתי מלון רימונים, מבצע, הרגע האחרון נשארו להם איזה 3 חדרים. אמרתי ליוסי, קדימה, שמנו ווייז, נכנסנו, הגענו למלון, נכנסנו. בקבלה אמרו לנו, כן, נשארו לנו 2 חדרים במבצע, מלון ברמה של 5 כוכבים, וזהו, באותו רגע הזמנו, שילמנו ושמנו את הדברים וישר משם לריף הדולפינים. אז מי אמר שאי אפשר לזמן לנו את מה שאנחנו רוצים בחיים? ובאמת זה קרה בכמה דקות. אז תודה ליקום, תודה לבורא עולם שבאמת מצאנו את מה שרצינו, ולכם אני מאחלת שבת שלום. ביי.